דגש היקר. שים דגש היקר. אני מאחלת לכם, לנו, לכולנו, חודש ארגון מטורף, מספק, כיפי, משמח, מענה. יש לכם מדריכים מדהימים. תודה. תנצלו אותם, תהנו איתם. באמת, החודש הזה הולך להיות כיפי בטירוף, אני בטוחה. ביי ביי, נתראה. יהיה לך שמחה, בריאות! את מי אנחנו מברכים? חבר'ה, זה חודש ארגון. מה? חודש ארגון. סוג זירות. עוד אחד. לה לה לה. יאללה, סניף דגש, סניף שליטה, הולך להיות חודש מטורף, ונבטים לוקחים את כאן. שיהיה מעיף! חבר'ה, שיהיה חודש ארגון קטלני, לא ראו כמותו, לא יהיה כמותו, לא שמעו כמותו. הוא לא יהיה. אין. ונבטים שיקחו מזכ"ל. פרגנו לי. אני נתקעתי עם שלושתם. בואו נעלה קצת. זה הכי טוב שהוא יכל לבקש. כן. קיצר חבר'ה, זה הכי טוב שהוא יכול לבקש. שיהיה לכם חודש תותח, שיהיה לכם מדהים, שיהיה מטורף. סעו בזהירות. סעו בזהירות. תאכלו הרבה זיתים. ונבטים, כן, נבטים, אתם אלה שרואים אותי עכשיו, אתם שותים בסניף. אוהבים אתכם! תודה. שיהיה חודש ארגון מעיף! שיהיה לך חודש ארגון לכולנו, הופעות מפציצות, מפציץ בנוכחות, בסניף. אותו דבר. אוהבים אתכם, אוהבות דגש, החוקים, שהופעות מעיפות. בהצלחה, תהנו. וואלה אחי, זה החיים ליהנו, נכון שתיים. קיצר, בהצלחה, שיהיה חודש ארגון מעיף. הצלחה חבר'ה, ושיהיה טוב. אתה שם, אמן. שיהיה מעיף.
שתהיה אהבה ונאמנות לדרך, לא חשוב, לעם, אני העם, חבק אותי. משלמים לי, חיון, נשבע משלמים לי. הנה הוא נאמן לי. זה עצוב, אני לא הייתי מכניסה את זה. כן, אחד חדש שפשוט מאחלים בהצלחה. זה ממש פדיחה אם לפרסם כזה דבר. בהצלחה, חבר'ה, בהצלחה. בהצלחה, אבל למה אתה לא מראה את הפנים שלי? פנים כל כך עפות. בהצלחה. מה? אתה אמור להיכנס מפה, כן. בהצלחה, חבר'ה. תהיו נאמנים לעם. כן, בהצלחה, חבר'ה. תעשה 3 דקות. איפה רע? יו. שיהיה חודש מעולה, הופעות מפציצות, שבט הרואה, אתם תותחים, יהיה לכם, סטסים, לא היו פה בגבשת האלה. מה שהיא אמרה. זה כבר לא? סניף דגש, יהיה לכם חודש ארגון מגניב. אדיר. מגניב. אדיר. מגניב. אדיר. מגניב. כן. שיהיה חודש ארגון טוב, ההופעות מעולות, והכי חשוב ששבט איתן נשאר בסניף. מה שהיא אמרה. חודש ארגון אחלה, אוהב אתכם. כל הסניף, שיהיה לכם אחלה של חודש ארגון, תהנו, תשמחו, תבלו, וזהו, שיהיה כיף.